יש לי חבר שקוראים לו בנימין, אבל אני קוראת לו בני. אני אהיה בת 10 בעוד כמה ימים, ובני קצת יותר קטן ממני. אנחנו נפגשים כל יום בצהריים בחצר ליד הקן של היונים. בני מראה לי איך עומדים על הידיים, ואני מראה לו את התחתונים. גם אבא גם אחים שבעה, מתי הם כבר ייסעו ליום יומיים? כשבני רעב אז הולכים איתו לשוק, ואם השוק מלא אז זה מצליח. בודקים שאין שוטר והמוכר עסוק, ובני מסלק לו אבטיח. כי כבר סיימה. אחרי מכות באות הנשיקות. בני רוצה שנתנשק עם השיניים, כמו בטלוויזיה בקפה. בשביל שהוא יהיה מבסוט עד השמיים, אני תמיד חולה והוא תמיד.